ראש הממשלה, כמו שאתה רואה, אז קודם כל לגבי המענקים, 380 אלף עצמאים, קודם כל הכל יצא. כבר כסף בבנק. היום הכסף בבנק הוא כבר לא אצלנו, הוא בבנק, הם יראו אותו מחר, כי יש פער בזמני בין שעה. הם רואים את הכסף מחר. מחר. כולם רואים את הכסף מחר? 380 אלף עצמאים ו-20 בעלי שליטה, שהמענק מוצא 4,700, סך הכל שחררנו, הממשלה שחררה, 1,800,000,000. איך אני יודע שהם קיבלו את זה? איך אני יכול לדעת שהם קיבלו את זה? זה מה שאני רוצה לדעת. הכסף גר בבנק עצמו. יש לך דיווח, אתה יכול לתת לי דיווח, מתוך ה-380 אלף התקבל הכל. מה, אין שם שגיאות? אין שם אנשים שלא מקבלים? לא, בפעימה הזאת אין שגיאות מסיבה נורא פשוטה, כי כל האנשים שקיבלו זה אותם אנשים. יש כאלה חדשים שאולי פתחו, לא יודע, אז הם לא שם. אבל מי שקיבל בפעימה השנייה, קיבל פה. יכול להיות 1,000-2,000 איש מתוך 380 אלף של החשבון שלהם, משתנה 6 מהם בחשבון, אבל... עד מתי זה ייגמר? מחר זה יום? היום זה כבר בבנק. היום זה בבנק? בול כמו שאמרת, היום זה בבנק, מחר אתה נכנס לחשבון, אתה כבר רואה את הסכום.